נחמד כאן. מאוד נוח. כמו בית. אפשר להתרגל לזה. מה כבר ביקשתי? להיות כמו כולם? מאושר? תראו אותם. אין לי מה להשוות. צריך לנקות את הראש, לשכוח. לא לחשוב על זה. בוא נבדוק. תראה אותם. התחלנו. מה בדיוק? ליצנים. אני יכול להתחיל גם לבד. זה לא כזה נורא. יש אנשים שפונים את העתיד שלהם, ואני אנסה לשקם את העבר. מה? היא כבר עוזבת? אבל עוד לא אמרתי לה כלום. אולי עכשיו? אידיוט. ומה תגיד? תחזור, תחזור. מה רע לך? כן, כן, כן. אולי יש לך להודעה? ובשביל מה? היא לא תחזור. אני יודע. Thank you.